טוב לי על הבמה. יש לי חזרה עם תזמורת, ובאמצע החזרה יש הפסקת חשמל. לחיות זה ככה עכשיו, יש לנו כישרון, אנחנו חייבים להביא אותו לפה. נדמה לי שאנשים לומדים את זה על ערש דווי, לפני שהם מתים. בכל אותם עשרות, אולי מאות הצגות שניגנתי עם רוני, הכי מדהים זה לראות את הילדים בקהל, מתוחים על קצות הכיסאות כמו מיתרים, מאותלטים ומרותקים. איזה קסם הוא מכניס בפנים? זהו רוני, בן אדם מיוחד. זהות הבסיסית שלי היא בן אדם. זה הזהות, זה גם הקריירה שלי, להיות בן אדם. מה שאני עושה משרת את הרצון שלי לעשות את העולם הזה למקום יותר טוב. באים אל אנשים אחרי קונצרטים, איזה כיף היה לנו, איזה כיף, הרגשנו שחווינו חוויה וסוחבים את זה לפעמים יום, יומיים, אני אומר, עשיתי את שלי גם איזה ילד אחד או מבוגר אחד בקהל. ועכשיו, אם אני יכול לתת לאנשים כלים להרגיש יותר טוב, איזה זכות יש לך לא לעשות את זה? אני אומר את זה לאנשים, בסוף, יש לך כישרון, אין לך זכות לקחת את זה איתך לבור. למות יהיה מלא זמן כשהחיים האלה ייגמרו. מלא זמן, אנשים מתים אלפי שנים. לחיות זה ככה עכשיו. מה אתה אמר? זה מסה שלא הייתי עוד כמה שעות במשרד. למה לא ירדתי עליו יותר? למה לא שנאתי את אלי יותר? למה לא הרגתי יותר כאן ושם? אף אחד לא אומר את זה. על ארז דווי שמגיע המאמן הגדול שקוראים לו המוות? אני חושב שאנשים אומרים, למה לא אהבתי יותר? כך נדמה לי. למה לא הייתי קצת יותר עם הילדים שלי? למה לא למדתי כמו? למה לא הגשמתי את עצמי בחיים? למה לא היה לי קצת יותר אומץ? למה לא צחקתי יותר? אם עולות השאלות, זה השאלות האלה. אז למה לחכות למוות שכבר אין מועד ב'? בואו נעשה עכשיו מועד ב'. והכל יהיה קצת יותר קל. בגלל שתסלח לי, מייסטר, אבל גם בחיים לא הכל קורה כל כך בקלות. צריך להתאמץ, צריך לחפש, צריך להזיע עד שמוצאים את האהבה. אני חייב שיהיה לי טוב, לתת דוגמה שאפשר שלבן אדם יהיה טוב בעולם הזה. אתה חושב שכל הזמן טוב לי? לא. אבל אני יודע איך להתייחס למצב שלא טוב לי, הרבה גם לא טוב לי. מה? אני לא מכיר מינוסים בבנק, אני לא מכיר מצוין. האחריות שלי, האפשרות שלי לשנות לי בעצמי, ורק לתת דוגמה. אני נותן דוגמה רק בהיותי כזה ונפגש עם אנשים אחרים שזה אפשרי. הוא למד אופציה כזאת. ויכול להיות שהוא יעשה ככה והילד שלו ירוויח מזה כי הוא יראה שאבא שלו נוהג באופן הזה. אולי את לא מאמינה, אבל האהבה מחכה מעבר לפינה, בסדר? כי זה הסימבול, החלק הכי טוב שמדובר באהבה. אני חושב שלעשות אומנות על הבמה בלי שיש איזושהי אהבה או חיבור כזה, זה לזייף אורגזמות, כי זה לא נכון. זה משהו לא נכון, משהו לא אמיתי, ומה שלא בא מהלב לא יגיע אל הלב בכלל.